רדיו כל הכנרת. שידורי החורף של 106 FM, כל הכנרת. יעשו גם לכם חורף חם. בשוב אדוני ציון. ערב טוב, מאזינות, ערב טוב מאזינים, אתם מאזינים לרדיו כל הכנרת 106 FM ובאינטרנט. תודה לכם שבחרתם ברדיו הכי חופשי בישראל, הכי פלורליסטי, הכי כיפי, נטול פרסומות, נטול גחמות ואג'נדות, רדיו מנומס, לא מחתרתי, אתן ואתם בתוכנית מלב אל לב. אני אלון תמיר, ואנחנו נעביר את השעה הקרובה בעמקי ליבנו והקשר שלנו עם לב אלוהים בתוכנית מלב אל לב. והיום חג הפסח. הגיעה ליל פסח, כל העולם כולו אומר הלל הלל, כי בלילה זה אוצרות אל עלים נפתחים. הגיעה ליל פסח, כל העולם כולו אומר הלל הלל, כי בלילה זה כל בני האדם אחים הגיעה. כן, אנחנו היום נשלב בין פסח קיבוצי לפסח תנכי, בין פסח מסורתי לפסח משיחי, בין פסח של יציאת מצרים לפסח הנצח. כל זה, על כל זה נדבר כאן בתוכנית. ואני מאוד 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 מתרגש, כי הנושא פסח זה אולי החג הכי מהותי בכל מה שקשור לגאולת ישראל. אז אם אתם בנסיעה, סעו בזהירות, ממליץ מאוד. אם אתם באיזה כביש 6 או כביש מהיר, הסתדרו מאחורי מסעית, סעו 90, סעו רגוע, ותעשו איתי את השעה הזאת. בדרך, אם אתם בבית, קחו איזה כוס שתייה ותתמקמו בקורסה, כי באמת, תנו לפסח לפסוח עליכם השנה. אז בואו נתחיל בתפילה. אבינו מלכנו, אבינו שבשמיים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אני בא אליך ומבקש
אפתח שפתיי ואדבר תהילותיך. ברוחך אשרה עליי את מילותיך, האוויר את המשמעות של החג, חג הפסח, בצורה בהירה, בצורה שתיגע בלב של כל מאזין. כי אתה ראוי, אבא, שבשמיים. אתה ראוי לכל תהילה ולכל כבוד ולכל תודה על מה שעשית ועוד תעשה בעבור עמך ישראל. עשית גדולות ונצורות ביציאת מצרים. עשית גדולות ונצורות בפסח השני שאנחנו נדון בו גם היום. ותעשה גדולות ונצורות, כי את בריתך עם עמנו אתה לא תפר מצדך. רק אנחנו יכולים להפר מצדנו ולהפנות לך עורף, כפי שעשינו פעמים רבות, כפי שאנחנו ממשיכים לעשות היום. אנא אדוני אשרי הלבבות כל מי שמאזין עכשיו לתוכנית. שנפתח ליבנו ונכרע על ברכנו לפניך, כי לפניך כל ברך תכרע, אם זה מרצון או אם זה מאסון, ואנחנו רוצים שזה יהיה מרצון, כי באמת אין סיבה לא לכרוע ברך אל מולך, אלא אם זה גאווה. אנא הסר גאוותנו לו רק לרגע קט הערב, שנוכל באמת להכיר אותך כפי שאתה באמת, כפי שהכתובים מדברים עליך. תודה בשם ישוע המשיח, אמן. נצא לדרך חברים וחברות, כי זה באמת ליל סדר שהוא שילוב בין הליל סדר הקיבוצי הקלאסי וליל הסדר המסורתי והמשיחי. אז נצא אל הדרך. שמות י"ב. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש שא לבית אבות, שא לבית, ואם ימעט הבית משא, ולקח הוא ושכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות, איש לפי אוכלו. תחוסו על השא, שא תמים, זכר בן שנה, יהיה לכם מן הכבשים ומן העזים תיקחו. והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו, כל קהל עדת ישראל בין 40. ולקחו מן הדם, ונתנו על שתי המזוזות, ועל המשקוף, על הבתים, אשר יאכלו אותו בהם. ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות על מרורים יאכלוהו. אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש, ראשו על קרעיו ועל קרבו, ולא תותירו ממנו עד הבוקר, והנותר ממנו עד הבוקר באש תשרופו.
וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקלכם בידכם. ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לאדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה. ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני אדוני. והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם. וראיתי את הדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית. בהכותי בארץ מצרים. והיה היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם, חוקת עולם תחגוהו, 7 ימים מצות תאכלו. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל 2 המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל ביתכם לנגוף, ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ולבניך עד עולם. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן אדוני לכם, כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. והיה כי יאמרו אליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוגפו את מצרים, ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחוו. זה בעצם תמצית מספר שמות פרק י"ב על מהות הפסח והמטרה שלו. שנייה. כן, סליחה, קצת צוואר קצת עקום בישיבה והסתכלות על המסך, אז אני שיניתי זווית, והנה. אז מה בעצם הוא אומר? שחטנו את העשה, שמנו את הדם על המשקופים, דם עשה בן שנה, עשה טהור, עשה תמים, שאין בו מום, ושאלוהים ראה את הדם על המשקופים, הוא פסח על ישראל בהכותו את מצרים. עכשיו, מי שמכיר את התנ"ך, ומי שמכיר גם את חז"ל, יודע שיש את המשפט הזה שאומרים מעשה אבות סימן לבנים. זאת אומרת שיש דברים שחוזרים, דפוסים שחוזרים על עצמם במעגלים, אבל הם לא חוזרים על עצמם אותו דבר, אלא יש התפתחות. זאת אומרת, למשל, עם ישראל עבר במים פעמיים, פעם אחת בים סוף, ביציאה מהעבדות לעבודת אלוהים, ופעם שנייה עבר את הירדן בכניסה לארץ המובטחת. אוקיי? אותו אירוע, אותו סוג אירוע שחוזר על עצמו פעמיים. ניתן עוד דוגמה. יש את הנבואה של דניאל על נגיד שיבוא וישים שיקוץ משומם בבית המקדש, בקודש הקודשים, בשכבה הראשונה מדובר באנטיוכוס בעצם, בסיפור המכבים, ששם פסל של חזיר אני חושב בבית המקדש, והמכבים מרדו וניצחו. תקופה מסוימת אפילו שלטו בירושלים. ואותו סיפור מסופר באותו ספר שדניאל, שנקרא בו דרך אגב היום, על מישהו שנקרא צורר המשיח בשפת הברית החדשה. זאת אומרת,
באנגלית זה אנטי-קרייסט, קרייסט זה משיח, אנטי זה אנטי, והוא בעצם גם יהיה סוג של, הוא יבוא בעצמו וישב על כס הכבוד בקץ הימים, בתקופה של מלחמת גוג ומגוג, ויכריז על עצמו כאלוהים ויבקש שישתחוו לו, ואז יפתחו העיניים של ישראל שהוא בעצם משיח שקר, כי רבים יקבלו אותו כאן כמשיח. אבל אנחנו לא ניכנס לסיפור הזה, אלא אנחנו, כי בפסח עסקנן. אז בואו נשמע שיר ונמשיך אחר כך. עבדים היינו, אתה בני חורים, בני חורים. עבדים היינו, אתה בני חורים. עבדים היינו, אתה בני חורים, בני חורים. אתה בני חורים, בני חורים. עבדים היינו, אתה בני חורין, ואנחנו נבחן את השיר הזה, זאת אומרת את הטקסט של השיר הזה. האם באמת אנחנו בני חורין? זאת אומרת, יצאנו ממצרים, אך האם מצרים יצאה מאיתנו? זו שאלה שתמיד שואלים בסיפור הפסח, כי מצרים היא דוגמה של העולם, היא דוגמה של האויב שלנו, של זה שמצר עלינו. וכמה אקטואלי סיפור מצרים הוא היום, אפילו שאנחנו בארצנו, עדיין אנחנו שרים, עוד לא אבדה תקוותנו, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון, ירושלים. למה אנחנו שרים את זה עדיין, שאנחנו כאן בארץ? כי אולי אנחנו לא ממש חופשיים עדיין, ואנחנו נבחן את זה בהמשך. עכשיו, אני רוצה לעבור איתכם לספר מתי, פרק כ"ו, סיפור הפסח השני. ואחרי זה נחזור אחורה ונראה מה התנ"ך אומר על זה, על הסיפור הזה שבברית החדשה. אז הנה. ויאמר, ישוע אומר, לכו העירה אל פלוני אלמוני, ואמרתם אליו, כה אמר רבנו, איתי קרובה, ובביתך אעשה את הפסח עם תלמידיי. ויעשו התלמידים כאשר ציוום ישוע, ויכינו את הפסח. ויהי בערב, ויסב עם 12, ובאוכלם יאמר, אמן, אני אומר לכם, אחד מכם ימסרני. ויתעצבו מאוד, ויחלו איש איש לאמור, האנוכי הוא אדוני? ויען ויאמר, האיש אשר טבל עמי את ידו בקערה, הוא ימסרני. הן בן האדם הלוך ילך ככתוב עליו, ואוי לאיש אשר על ידו ימסר בן האדם, טוב לאיש ההוא שלא נולד. ויען יהודה המוסר אותו ויאמר, רבי, העני הוא? ויאמר אליו, אתה אמרת. ויהי באוכלם, ויקח ישוע את הלחם, ויברך, ויפרוס, ויתן לתלמידים, ויאמר, קחו ואכלו, זהו גופי. ויקח את הכוס, ויברך, ויתן להם, ויאמר, שתו ממנה כולכם, כי זהו דמי, דם הברית החדשה, הנשפך בעד רבים לסליחת חטאים.
ואני אומר לכם, לא אשתה מעתה מפרי הגפן הזה, עד היום ההוא, אשר אשתה אותו עמכם, והוא חדש במלכות אבי. ויהי אחרי קוראם את ההלל, ויצאו אל הר הזיתים. אוקיי, כאן מה שקורה, אנחנו נמצאים ביום שישי ובליל הסדר. זה גם יום שישי שעושים קידוש וגם ליל הסדר. ובעצם הלחם שישוע לוקח זה בעצם מצה. והוא בעצם עושה סוג של קידוש של יום שישי, ובגלל שזה חג הפסח, הוא שובר את המצה ומחלק להם ואומר, אמנם בן האדם הולך, הלוך ילך. זאת אומרת, לאן ילך? אנחנו יודעים שבאותו לילה הוא נעצר, והסנהדרין והכהנים שפטו אותו כחייב והביאו אותו לצליבה למושל הרומי פונטיוס פילטוס. עכשיו, למה זה חשוב שזה בפסח? כי אנחנו יודעים שאלוהים פועל ואוהב לפעול בחגי ישראל, החגים שהוא בעצמו נתן. הוא אוהב לפעול בהם. והלוח זמנים, לוח הזמנים המשיחי, ועכשיו אני לא מתכוון רק משיחי, זה שמאמין בישוע המשיח, אלא משיחי מבחינת המשיח באופן כללי. כי כל הנבואות מתכווננות אל המשיח. ולוח הזמנים המשיחי נעשה דרך החגים, המעגליות שלהם וההשלמה שלהם. וכאן חג הפסח הושלם במהותו המלאה. האדם מכסה עלינו בשביל שלא נקבל את מה שמגיע למצרים. וזה ממש סימן לבאות שבעצם הדם של המשיח מגן עלינו, שהוא הסה, תכף נראה את זה, שגם קוראים לו גם הסה, סה הפסח, מכסה עלינו, וכך אלוהים לא רואה את חטאינו, כי אנחנו לא יכולים להפסיק לחטוא, ואת כוס הזעם שהוא שופך על העולם, הוא לא שופך עלינו. אנחנו שדם הסה על משקופי ליבנו. אז זאת ההקבלה, וזה הפסח השני. עכשיו, מה שמעניין, שאחרי כל זה הם יוצאים אל הר הזיתים, ואנחנו יודעים שיש המון דיבורים על הפרה האדומה, שהגיעה אלינו מטקסס, אני לא יודע איך הם קוראים לעצמם, מועצת הר הבית, מועצת בית המקדש, או גוף שהוא דתי, גוף דתי שבאחריותו חידוש עבודת הקודש בהר הבית. וזה אירוע מאוד משמעותי, והם רוצים לשחוט פרה אדומה ולהקריב אותה קורבן, כי זה בעצם סימן לביאת המשיח. וזה סתם מעניין שזה בהר הזיתים, באותו הר שישוע יצא עם תלמידיו אחרי התפילה, והטקס הקורבן בעצם, מה שהוא עשה, הוא באופן רשמי, הוא באופן רוחני, שבר את גופו על ידי הלחם, ותכף נראה גם בעניין הלחם, מה שישוע אומר. אבל לפני זה, אנחנו נשמע שיר.
מהר משה צווה פרעה, שלח נא את עמי, מצוות האל אמור נא לו, שלח נא את עמי. ומלך נא אל כבד הלב הרע, צו לו בשמי, שלח נא את עמי. צווה פרעה, שלח נא את עמי, מצוות האל אמור נא לו, שלח נא את עמי. ומלך נא אל כבד הלב הרע, צו לו בשמי, שלח נא את עמי. שלח נא את עמי, שלח את עמי לפרעה. אחת התפילות הכי חזקות והכי ברורות של הבקשה מאלוהים מחד להקל בסבלותינו ולשחרר אותנו, להוציא אותנו מחופשי, לשחרר אותנו מחטאינו מחד, ומאידך העמידה מול פרעה והקריאה שלח את עמי, כי אלוהים רוצה אותנו איתו. אז בואו נראה מה אומר ישעיהו על המשיח. אנחנו קוראים בישעיהו נ"ג. מי האמין לשמועתנו, וזרוע אדוני על מי נגלת? ויעל כיונק לפניו, וכשורש מארץ צייה. לא תואר לו ולא הדר ונראהו, ולא מראה ונחמדהו. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו נבזה ולא חשבנוהו. אכן חוליינו הוא נשא ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנוהו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו. מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו בפצעיו נרפא לנו. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. ניגס והוא נענה ולא יפתח פיו, כסה לטבח יובל, וכרחה לפני גוזזיה נעלמה, ולא יפתח פיו. מעוצר וממשפט לוקח, ואת דורו מי ישוחח, כי נגזר מארץ חיים, מפשע עמי נגע למו. ויתן את רשעים קברו, ואת עשיר במותיו, הלא חמס עשה, ולא מרמה בפיו. ואדוני חפץ דכאו, החלי אם תשים אשם נפשו, יראה זרע, יאריך ימים, וחפץ אדוני בידו יצלח. מעמל נפשו יראה יסבע, בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים, ועוונותם הוא יסבול. לכן אחלק לו ברבים, ואת עצומים יחלק שלל, תחת אשר הארה למוות נפשו, ואת פושעים נמנע, והוא חטא רבים נשא, ולפושעים יפגיע. עכשיו, אני יודע, עד כאן ישעיהו נ"ג, אני יודע שרבים מאיתנו, רבים מכם ומכם המאזינים,
לא מאמינים שהתנ"ך הוא אמת. לא מאמינים ורחוקים מאוד מכל העניין של הנבואות, וישעיהו וירמיהו ויחזקאל וכל הנביאים וכו' וכו'. ואני מביא לכם וקורא לכם בשפה התנ"כית, שאני גם לא נולדתי עם השפה הזאת בפי, נולדתי עם העברית כמובן, אבל לא עם השפה התנ"כית, וככל שאני שומע או קורא יותר את הכתובים, כך השפה הזאת נהיית חלק ממני. ובעצם פה מה שמתאר ישעיהו, זה בדיוק את הסיפור של אותו אחד ששילם בגופו עבור חטאות כולנו. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו. מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. זאת אומרת שהוא נעשה חולה כדי שאנחנו נהיה בריאים. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. אדוני בעצמו, האב, הפגיע בו. במילים אחרות, שם אותו קורבן בעבור כולנו. כסה לטבח יובל, אוקיי? כסה לטבח יובל. בגלל זה קוראים לו הסה. תכף נראה איפה זה, אבל יש עוד דברים לפני. ודורו מי ישוחח, זאת אומרת שהדור שלו קבע סטנדרט חדש, קבע ברית חדשה, קבע דרך מעודכנת לעבודת השם, לעבודת אלוהים. לא פחות מזה. ואנחנו נראה בהמשך. בואו נמשיך. רגע, עוד לא אמרתי משהו מאוד חשוב. אם תשים אשם נפשו, יראה זרע יאריך ימים. זאת אומרת, אם הוא ימות הוא יחיה. וחפץ אדוני בידו יצלח. זאת אומרת, התוכנית של אדוני תצליח דרך מה שהוא יעשה. גבירותיי ורבותיי, פה מהות הדבר עצמו. מהות, אם הוא ימות הוא יחיה. אם אנחנו נמות לעצמנו. זאת אומרת, לאדם, צאצא של אדם הראשון שחטא. אם אנחנו נמות לאדם הזה, לחטא הזה, אנחנו ניוולד עם התחייה של ישוע. התחייה של אותו שא שהובא לטבח. ואז בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים ועוונותם הוא יסבול. זאת אומרת, הוא המצדיק אותנו. לכן החלק לו ברבים והעצומים מחלק שלל, הוא יהיה מלך. לכן הוא נעשה מלך ישראל. ואני מזכיר לכם שעל הצלב היה כתוב מלך היהודים. זאת אומרת, הפשע, הרומים היו חורטים על הצלב את הפשע שעליו אותו פושע נצלב, והפשע של ישוע היה מלך היהודים. עכשיו בוא נראה, אנחנו קופצים אחורה בזמן לספר דניאל. כי דניאל הוא גם חזה את זמן בואו של המשיח, שזה בדיוק הזמן שבו הגיע ישוע. אבל את זה אפשר לראות סדרת התוכניות על המשיח, שבעצם דנה מיהו אותו משיח. אז ככה. מי שרוצה יכול ללכת ליוטיוב ולהקליד רבי שלי באנגלית בשתי מילים, R-A-B-I S-H-E-L-I.
רבי רווח שלי. ואז הוא ייפול על הערוץ יוטיוב עם כל התוכניות שמסודרות גם לפי פלייליסט, לפי נושאים. אז אני באמת מזמין אתכם להיכנס לשם, ומי שרוצה לכתוב לי, אפשר לכתוב לי למייל manmana@gmail.com. מנמנה כותבים כמו ששומעים, בלי רווחים, בלי כלום. manmana@gmail.com. manmana@gmail.com. Yeah. אז בואו נקרא בדניאל פרק ג', שזה בעצם תרגום לעברית מארמית, כי הפרק הזה הוא בארמית. מדובר פה בצו שמוציא המלך נבוכדנצר, שבעצם יש צלם מזהב שהוא עשה, והוא אמר עכשיו כולם חייבים להשתחוות ולסגוד לאותו סמל לצלם הזהב, שאני לא יודע מה השם שלו, לא כתוב. וזאת אומרת, כל פעם שהם שומעים את כל הקרן, החליל, הנבל והכינור, המינים והעוגב, וכל מיני הזמר, ייפול, כל אחד ששומע את זה ייפול ויסגוד לצלם הזהב. ומי שלא ייפול ויסגוד יושלח אל תוך כבשן האש הבוערת. אוקיי? זאת אומרת, מחר יכולים להביא אותנו מול, נגיד, להכניס אותנו בכוח לתוך מסגד ולהכריח אותנו להשתחוות לאללה במסגד. אוקיי? זה בערך שווה ערך אולי. ומי שלא ייפול ויסגוד יושלח לתוך כבשן האש הבוערת. אוקיי? עונש מוות למי שלא סוגד. שזה גם, זה דרך אגב תכונה של צוררים, תכונה של דיקטטורים, מגלומנים, שהם רוצים שכולם, כאילו, היד על ההדק היא מאוד קלה להרוג ולהשמיד אנשים שלא סוגדים לדברים שהם סוגדים להם. ואז העוזרים שלו אומרים לו, יש אנשים יהודים אשר מינית אותם על עבודת מדינת בבל, שדרך, מישך ועבד נגו. האנשים האלה לא שמו לב עליך המלך, לב. את אלוהיך אינם עובדים, ולצלם הזהב אשר הקימותה אינם סוגדים. אזי נבוכדנצר ברוגז וחמה, אמר להביא את שדרך, מישך ועבד נגו. אזי את האנשים האלה הביאו לפני המלך. עונה נבוכדנצר ואומר להם, באמת שדרך, מישך ועבד נגו, את אלוהי אינכם עובדים, ולצלם הזהב אשר הקימותי אינכם סוגדים? עתה, אם ישכם עתידים, שבעת שתשמעו את כל הקרן, החליל, הנבל והכינור, המינים והעוגב, וכל מיני הזמר, תיפלו ותסגדו לצלם אשר עשיתי. ואם לא תסגדו, באה בשעה, תושלחו לתוך כבשן האש הבוערת. ומי הוא אלוה אשר יצילכם מידי? ענו שדרך, מישך ועבד נגו. דרך אגב, שדרך, מישך ועבד נגו זה שם בבלי שנתנו לבני יהודה. זאת אומרת, יהודים שהיו הם ודניאל, דניאל שכונה בשם בלשצר, הם היו מתפללים 3 פעמים ביום. דרך אגב, בגללם, בגלל דניאל, מתפללים 3 פעמים ביום, שחרית, מנחה וערבית. והנה מה שהם עונים. פה דניאל הוא דווקא מחוץ לתמונה, אבל בואו נראה.
לא צריך, כן, ענו שדרך משך ועבד נגו ואומרים למלך, נבוכדנצר, לא צריכים אנו על דבר זה להשיבך. אם יש אלוהינו אשר אנחנו עובדים, יכול להצילנו מכבשן האש הבוערת, ומידך המלך יציל. ואם לא, ידוע יהיה לך המלך, כי לאלוהיך אין אנחנו עובדים, ולצלם הזהב אשר הקימותה לא נסגוד. איזה אומץ. אזי נבוכדנצר נתמלא חמה, ודמות פניו השתנתה. על שדרך משך ועבד נגו, עונה ואומר להסיק את הכבשן על 1-7, על שראוי להסיקו, זאת אומרת 7 פעמים. כפול 7 בעוצמה של האש, אוקיי? זה מה שהוא אומר. ולאנשים גיבורי החיל אשר בחילו אמר לכפות את שדרך משך ועבד נגו, להשליך לכבשן האש הבוערת. אזי האנשים האלה נכפתו בסמלותיהם, כותנותיהם, מגבעותיהם ולבושיהם, והושלחו לתוך כבשן האש הבוערת. כל אומת זה, משדבר המלך אז והכבשן הוסק ביותר, האנשים האלה אשר העלו את שדרך משך ועבד נגו, המית אותם שביב האש. זאת אומרת, החום היה כזה גדול, שאלה שהביאו אותם לזרוק אותם לתוך האש, מתו מהחום. אוקיי? והאנשים האלה שלושתם, שדרך משך ועבד נגו, נפלו לתוך כבשן האש הבוערת כפותים. אזי נבוכדנצר המלך תמה וקם בהתבעלות, עונה ואומר ליועציו, הלא האנשים 3 השלחנו לתוך האש כפותים. עונים ואומרים למלך, נכון המלך. עונה ואומר, הנה, אני רואה אנשים 4 מותרים, זאת אומרת מותרים שהתירו את הכפיתה, מהלכים בתוך האש וחבלה אין בהם. פתאום הם נהיו 4, יש עוד מישהו איתם. ואז הוא אומר, ומראהו של הרביעי דומה לבן אלוהים. בן אלוהים היה איתם. לאלוהים יש בן? לפי דניאל יש. בואו נשמע עוד שיר. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע. כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדה. הנה הסתיו עבר, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע. הנה הסתיו עבר, התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדה. הנה הסתיו עבר, הגשם חלף, הלך לו, התאנה חנתה פגיה, והגפנים סמדר. גפן זה סמל לישראל. הגפן היא בעצם המשיח, והסרגים זה אנחנו, עם ישראל. התאנה חנתה פגיה, מסמלת את האביב, נכון? הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע,
וכל התור נשמע בארצנו. בקיצור, מדובר פה במשהו חדש. בואו נקרא בישעיהו ט'. העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ על מוות, אור נגע עליהם. הרבית הגוי, לא הגדלת השמחה, שמחו לפניך כשמחת בקציר. כאשר יגילו בחלקם שלל, כי את עול סובלו ואת מטה שכמו, שבט הנוגס בו, החיתותה כיום מדיין. כי כל שעון סוען ברעש, וסמלה מגוללה ודמים, והייתה לשרפה מאכולת אש. כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו, ויקרא שמו פלא, יועץ, אל גיבור, אביעד, שר שלום, למרבה המשרה ולשלום אין קץ, על כיסא דוד ועל ממלכתו, להכין אותה ולסעדה, ומשפט ובצדקה, מעתה ועד עולם. קנאת אדוני צבאות תעשה זאת. ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו. בן, מי זה לנו? בן נולד לאלוהים. למה? כי קרא שמו פלא יועץ, אל גיבור. מי שנולד אל חייב להיוולד מאל. אביעד, שר שלום, על כיסא דוד. כיסא דוד זה משיח בן דוד. במשפט ובצדקה מעתה ועד עולם, זאת אומרת לנצח. ומי יעשה? קנאת אדוני צבאות תעשה זאת. אלוהים בעצמו עושה זאת. בואו נעבור, אנחנו מתקרבים לסיום התוכנית, לאט לאט. יש עוד קצת, יש. בואו נקרא בספר יוחנן, פרק ו', ישוע, שהוא בעצם, לטעמי, זה שהגשים את כל הנבואות המשיחיות הללו. ושוב אני מפנה אתכם לאתר יוטיוב רבי שלי, לתוכנית. יש פלייליסט שנקרא המשיח, שם יש, אני חושב, 8 או 10 תוכניות שהן כולן מוקדשות לנושא המשיח. ואני ממש ממליץ להקשיב. אם עניין זה מעניין אתכם, ולדעתי הוא צריך לעניין כל אחד, כי זה חיינו עצמם. הנצח שלנו תלוי בו. הוא בעל ספר החיים, המשיח. הוא בעל ספר החיים. אצלו ספר החיים, ואנחנו רוצים להיות כתובים בספר הזה. אז, ויאמרו אליו, אנחנו ביוחנן ו', ויאמרו אליו, מה האות אשר תעשה, למה נראה ונאמין בך? מה תפעל? אבותינו אכלו את המן במדבר, ככתוב, לחם מן השמיים נתן לנו לאכול. ויאמר אליהם ישוע, אמן אמן אני אומר לכם, לא משה נתן לכם את הלחם מן השמיים, כי אבי נותן לכם את הלחם מן השמיים האמיתי. אוקיי? אבותינו אכלו את המן, שזה היה הלחם הנופל מן השמיים, אבל הלחם שישוע הביא הוא משהו הרבה יותר עמוק ואמיתי. והוא ממשיך, כי לחם אלוהים הוא
היורד מן השמיים ונותן חיים לעולם. ויאמרו אליו, אדוני, תנה לנו תמיד את הלחם הזה. ויאמר להם ישוע, אנוכי הוא לחם החיים, כל הבא אליי לא ירעב, והמאמין בי לא יצמא עוד. ואני, הנה אמרתי לכם, כי גם חזיתם בי ולא תאמינו. כל אשר יתננו לי אבי יבוא אליי, והבא אליי לא אהדפנו החוצה. כי לא ירדתי מן השמיים לעשות רצוני, כי אם רצון שולחי. וזה רצון האב אשר שלחני, אשר כל הניתן לי לא יאבד לי, כי אם אקימנו ביום אחרון. יום אחרון זה תחיית המתים, והמשפט הגדול האחרון של כל האנושות. וזה רצון שולחי, אשר כל הרואה את הבן ומאמין בו, יהיו לו חיי עולם, ואני אקימנו ביום האחרון. והתלוננו עליו היהודים, כי אמר, אנוכי הוא הלחם היורד מן השמיים. ויאמרו, הלא זהו ישוע בן יוסף, אשר אנחנו יודעים את אביו ואת אמו, איך יאמר מן השמיים באתי? ויען ישוע ויאמר אליהם, אל תתלוננו, לא יוכל איש לבוא אליי, בלתי אם ימשכהו אבי אשר שלחני, ואני אקימנו ביום האחרון. הלא כתוב בנביאים, וכל בנייך לימודי אדוני. לכן כל אשר שמע מן האב ולמד יבוא אליי. אוקיי, פה הוא כתוב בנביאים, וכל בנייך לימודי אדוני. זאת אומרת, זאת הברכה שאלוהים נתן לישראל. אבל הוא מקשב, הוא אומר, כל אשר שמע, כל מי שהוא למוד אדוני, יבוא אליו, אל המשיח. והוא ממשיך להקשות ואומר, לא שראה אדם את האב, בלתי הבא מאת האלוהים הוא, ראה את האלוהים. רק מי ששייך אליו יראינו. או אם אתם רוצים, רק מי שמשך אותו האב יראה את הבן ויגיע אל האב דרך הבן. או במילים אחרות, אני מחפש את הפסוק, שנייה. כל הרואה את הבן ומאמין בו, יהיו לו חיי עולם, ואני אקימנו ביום אחרון. זאת אומרת, הוא הדרך. אמן, אמן, אני אומר לכם, המאמין בי, יש לו חיי עולם. אנוכי הוא לחם החיים. אבותיכם אכלו את המן במדבר וימותו. זהו הלחם היורד מן השמיים, למען יאכל איש ממנו ולא ימות. אנוכי הלחם החי היורד מן השמיים, איש כי יאכל מן הלחם הזה יחיה לעולם, והלחם אשר אתננו הוא בשרי אשר אתן בעד חיי העולם. אז הנה, המשימה האולטימטיבית של הפסח השני, המשימה האולטימטיבית של ישוע, היא לשלם בעבורנו על חטאינו, ואז כאשר נאמין בו, אנחנו נקבל חיי עולם בזכות קורבנו. והדם שלו על משקופי ליבנו. הוא זה
שמביא את האב לראות אותנו כקדושים, כבנים לאלוהים, כמוהו. אולי לא כמוהו, אבל בנים, יורשים. ולא רק היהודים, גם כל גוי שיגיע אל האב דרכו, יזכה לאותה תמורה. וזה הפסח. הפסח הזה הוא קוסמי, הוא לא רק פסח שני, הוא פסח אוניברסלי. בואו נשמע שיר. אליהו, הנביא אליהו. השיר הזה ששרים בפסח, שמשאירים את הכוס לאליהו. כמובן יש עוד הרבה דברים בפסח, אפילו בפסח המסורתי, שמאוד מאוד מצביעים על תכונותיו של המשיח, אבל זה לא לתוכנית הזאת. אולי בפסח הבא נעשה סוג של סדר, ליל סדר, ונראה הקבלות בין ההגדה של פסח לברית החדשה. אבל זה לא להיום, זה נושא עמוק ומעניין. אולי אני אזמין מישהו שגם קצת מתמחה בתחום, בנושא, שעשה הרבה לילות סדר. אני בדרך כלל עושה ליל סדר קיבוצי, בדרך כלל מנהל אותו באשדות יעקב, שזה קורה, שקוראים לי, לא כל פסח. אז הנה, אליהו. אז השיר הזה, אליהו הנביא, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. למה שרים את זה? בגלל הפסוקים האלה במלאכי פרק ג', פסוקים 23-24. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. הרבה מסתורין יש מאחורי הפסוקים הללו. מה שאני יכול להגיד זה גם זה מעשה אבות סימן לבנים, כי אני לא לקחתי, מפאת קוצר הזמן, אני לא לקחתי את הפסוקים שהם מדברים על שישוע אומר שיוחנן המטביל, יוחנן שהטביל לחזרה בתשובה, בא ברוח אליהו. עכשיו לא רק זה,
בסיפור של ההשתנות, שישוע עולה להר גבוה עם 3 מתלמידיו, והוא משתנה, הוא קורן אור, כפי שמשה הקרין אור כשירד מהר סיני, אבל שמה שקורה שם זה משהו אחר מאשר מה שקרה על הר סיני. מי שבא לבקר שם זה אליהו ומשה, והם באים ביחד ויושבים עם ישוע, מדברים איתו, ולאחר מכן, או שתוך כדי נשמע קול, זה בני יקירי או בני בחירי, אני לא זוכר בדיוק את המילה, אשר רציתי בו, אליו תשמעון. שזה בעצם ההשלמה של מה שמשה אומר בספר דברים, נביא כמוני יקים אלוהים מקרב אחיכם, אליו תשמעון. אוקיי? נסגר פה מעגל, והכל סביב הפסח, כי הפסח זה חג הגאולה. אוקיי? אז הנה, השיר הזה של אליהו הנביא, למה אנחנו משאירים לו כוס וכל זה? כי אנחנו יודעים שכתוב שהוא יבוא לפני בו יום אדוני, ויום אדוני זה ביאת המשיח. אנחנו ממש לפני סיום, ואנחנו נקרא פסוקים אחרונים מספר יוחנן פרק א'. אנחנו עדיין מדברים באותו יוחנן שבא ברוח אליהו, וישאלוהו ויאמרו אליו, מדוע איפה מטביל אתה אם אינך המשיח? אנחנו קוראים בפסוקים 25 עד 29. אז האנשים שואלים את יוחנן, כי כל העם אהב אותו וכולם נטבלו איתו, אז גם הפרושים והצדוקים באו כאילו לרחרח, מי זה, מה זה? וכאילו מחשש שהעם לא יאהב אותם כל כך, בגלל שהם סנובים על יוחנן, אז הם הגיעו ואז הם שאלו אותו, מדוע איפה אתה מטביל אם אינך המשיח, ולא אליהו ולא הנביא? ויען אותם יוחנן ויאמר, אנוכי מטביל במים ובתוככם עומד אשר לא ידעתם אותו, והוא הבא אחריי אשר היה לפניי, ואני נקלותי מהתיר שרוך נעליו. זאת אומרת, אינני ראוי להתיר את שרוך נעליו. וזאת הייתה בבית עניה מעבר לירדן, אשר יוחנן מטביל שם. ויהי ממחרת, וירא יוחנן את ישוע בא אליו, ויאמר, הנה שא האלוהים, הנושא חטאת העולם. שא האלוהים, הנושא חטאת העולם. עכשיו, יוחנן לא מנסה לשכנע אותם שהוא אליהו, כי הוא לא אליהו בשר ודם, אבל הוא בא ברוח אליהו. והוא אומר, בתוככם עומד אשר לא ידעתם אותו. זאת אומרת, המשיח הוא תעלומה לישראל, לכן יש כל כך הרבה בלגן סביב נושא המשיח. יש המון טאבו, יש המון משיח פה, משיח שם, מלא משיחי שקר. אבל בזה אנחנו נסיים במשפט, הנה שא האלוהים, הנושא חטאת העולם. האם תפנו אליו עכשיו? האם תסכימו לקבל את האפשרות שזה ישוע? אבינו שבשמיים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אני מודה לך
לברכה. מודה לך על גאולתך, על הפסח שעשית בישראל, שבאמצעות הקורבן הזה אשר נתת ממך ניתנה האפשרות להיוושע לחיי עולם לכל יהודי בתחילה, ישראלי, ולכל אדם בעזרת ישוע. אנא אדוני, עזור לנו לא להכביד את לבבנו לפניך ולפנות אליך בענווה. האם זה נכון מה שאלון אומר? אנא הראה לי, התגלה לי. אני רוצה את מתנת חיי עולם, את הגאולה, את הסליחה. להיקרא בנך. אני מקבל אל ליבי את האמת הזאת. בשם ישוע המשיח. אמן. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, עומדים עלינו לכלותנו.